צריך לומר בפה מלא, אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא הודעה גדולה מאוד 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 על כל הניסים שהוא עשה לנו במלחמה בלבנון. אפשר למנות אותם, ברוך השם. למה אני אומר את זה? כי יש כאלה באים בפנים חמוצות, אומרים לי, הרב, מה אתה חושב על מה שקרה בלבנון? אני אומר להם, תודה רבה גדולה מאוד לקדוש ברוך הוא. איפה אני לומד את זה? מהקדש לפסח, שם אנחנו אומרים, אילו הוציאנו ממצרים ולא עשה בהם שפטים, דיינו. מה זה דיינו? הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם, וגם את הגוי אשר יעבוד הוא דן אנוכי, ואחריכם יצאו ברכוש גדול, אילו עשה בהם שפטים ונתנו את ממונם, דיינו. מה דיינו? יש הבטחה גדולה. דיינו לומר תודה. אנחנו צריכים לומר תודה על כל שלב. על כל שלב, אומרים הגדה של פסח, מקריבים קורבן פסח, שרים הלל פעם, פעמיים, שלוש, ארבע. ככה. זה החינוך שחכמנו נתנו לנו. זה שיש לך תוכניות, אתה רצית יותר, וחשבת שיהיה יותר, זה בסדר גמור. כך צריך להיות, אתה תתפלח, מתפעלים לגאולה שלמה. בוודאי שמתפעלים לגאולה, לא מבטרים בחצי הדרך. אבל להגיד תודה על כל נשימה או נשימה, על כל טיפה וטיפה, על כל בית ששרפת, אתה אומר הלל, על כל מחבל שהשמדת, אתה אומר הלל, על כל פחד שהפלת עליהם, אתה אומר הלל, על כל ביפר שהתפוצץ, אתה אומר הלל. תחשבו, יש 3,000. אתה צריך לומר, תודה, תודה, מעומקא דליבא, מזמור, הריעו להשם כל הארץ, יהי רצון, נראה גאולה שלמה במהרה בימינו אמן.